ואז מה חברים, ואתם בסרטון חדש, והיום אני ובריאן הולכים לספר קצת על האפדייט שיצא ועל משהו חדש שיצא. בריאן, תראה להם. מה? תראה להם. מה כאילו? הוא אכל ונום. כי כבר היה לו, הוא כבר לא רצה את אני כאילו הכרחתי, כי קצת הכרחתי אותו, ואחרי זה הוא חשב... הכרחת אותי. רציתי להישאר עם בודה כל החיים שלי. אל תדאג, אני עוד אביא לך בודה מתישהו. אז אוקיי, אז היום אנחנו הולכים לקנות, עכשיו לחסוך לפרוקט, וגם אחרי זה אנחנו הולכים לעשות PvP, ואחרי זה כבר נתחיל לדבר על... מה PvP? אתה תקרא אותי, אין לי בודה. ננסה. טוב, אז בואו קודם נעשה צ'ק משימות. נשיג איזה כמה כסף בשביל לקנות פרוט, ואחרי זה נלך כבר, או של-PvP או שנלך כבר לבדוק מה יהיה באפדייט. אני אלך לפה, אני חושב. חכה, יש את הבוס? אני רוצה לבדוק. תן לי, אני אראה. אוקיי, אני בינתיים אהרוג אותה. אז רצינו להגיד לכם, שימו לייק וסאב, כי תודה על הסאב שהשגתי אתמול, ובריאן קיבל הרבה צפיות בסרטון אחד, 400 צפיות, או שלא זוכר כמה. 400 ומשהו. 453. תראה, שמעו עליו כי בסרטון אחד הוא אמר שהוא רוצה באמת 100 סאבים, ואני יודע שהוא רוצה ממש. אז תעזרו לו, כי הוא משתדל לעשות סרטונים. אני רגע בא. טוב, רגע. שנייה, אני בא. אני רגע מתן. אוקיי חברים, אז בריאן לדקה הלך. אז אני צ'יק צ'ק יהרוג אותם כבר. אז מה רציתי להגיד? אני כתבתי אצלי סוג של סטטוס כזה ביוטיוב, שאני רוצה להגיע ל-250 רשומים. כאילו, זה שאני רוצה באמת מכל הלב 1000 סאבים. אבל זה, אני יודע שזה עוד דרך ארוכה, שלא חושב שאני אגיע אליה. אבל אני מקווה שאני אצליח. וזה הכל בזכותכם. אם אתם תצליחו לשים סאב, לבקש אולי ממשפחות, מדודים שירשמו עליי, זה יהיה מטורף. ואני באמת אתרגש, כי בשבילי זה מטורף, זה כאילו מישהו עושה משהו בשבילי, בשביל הערוץ שלי. אוקיי, אז בואו לא נדבר על זה קצת. בואו נמשיך את הזה. אוקיי חברים, אז הנה עכשיו עשיתי את הקווסט, ועכשיו אנחנו הולכים לבייס. בואו מהר, נלך. חכו, קודם צריך את הקייסים לקחת. יאללה. בואו נקנה, אמן שיהיה לי היום מזל. ספרינץ'. זה לא כזה, לא טוב ולא רע, אז בואו עכשיו צ'ק נעשה אולי קצת ריידים. וחברים, אני הולך לעשות סרטון אחד או שסטרים אולי ממש נדיר, שאני אביא למישהו בחינם. תנחשו מה. אני הולך להביא למישהו בחינם מומנט, שעולם שני חייב, או ששלישי, שני או שלישי, אי אפשר ראשון, כי בראשון לא יכול להביא לכם. אז זה יתקיים או ביום שבת, או מתי שיהיה האפדייט. אני לא יודע. בין הסביבות האלה. אוקיי. בוא נראה לו את הפרם. אולי הביא לי משהו על זה. פרממנט. רוקט ספיישל. ספאש. סמאר, אוקיי. זה קורה לי הרבה. מתי שלא מסכים. טוב, אז אני עכשיו אסביר לכם קצת על מה שיהיה. אוקיי, אז חברים, אז מה שיהיה, כאילו, ההתחלה, יש סוג של מפה של של שלושת האיביטים שהיו, שתי האיביטים שכבר עברו, שזה איפה שהיה את הגוסט, כאילו הכניס אותו למשחק, ואת הקייס הענק הזה שהיה בקריסמס.
שכולנו זוכרים, ולצערי הרב הוציאו אותו, כי כאילו נגמר קריסמס. אז חברים, אז עכשיו אני אראה לכם, איך שאתם רואים בתמונה, אתם רואים איך נראה הדרקון, כאילו בכלל, איך הוא נראה. אז ככה הוא נראה הדרקון, וכאילו, עכשיו אנחנו נסביר לכם את כל הדבר הזה. כאילו אני אסביר לכם. אז אוקיי, איך שאתם רואים יש לו סוג של פסים עליו, תמונה כבר שלו, אין לי בינתיים, אז כאילו בקיצור, כך הוא ייראה, יהיה למטה כתוב דרגון פרוט וכל זה. אז אוקיי, כל הקטע של הדרקון הזה שיהיה לו כוחות חדשות, והוא יעלה יותר הרבה מקיצונה, הוא יעלה איזה 9,000 או 10,000 באונטי. אז אוקיי, יש מסביבו, כמו שאתם רואים בקווים צ'יקים האלה, כמו חוטים, או מסביב לעולם, כאילו, זה לא על הדרקון, זה כאילו מסובב אותו. אז כאילו, הנה כאילו הזה שלו, איפה לכל פרוקט יש את זה את בקיצור, כך הוא ייראה, יש לו סוג של קרניים ארוכות ממש, כאילו, יפה, אהבתי. וכל הקטע שלא יהיה לו צבע כזה, איך שאתם רואים פה, יהיה לו צבע אחר, יהיה לו קצת צבע אחר, יותר בהיר במשחק עצמו. אז אוקיי, איך שאתם רואים, יש לו נקודות, הנה כאלה נקודות. וכמו סוג של מצולעים קטנים כאלה, הנה כל זה בומבה קלט. הנה, אוקיי? איפה העיניים שלו? הנה העיניים שלו. כל זה העיניים שלו. יש לו אף, זה האף. הנה, זה האף, זה אייס, עיניים, כאילו מי שלא יודע לקרוא אינגליש אז לא יסתכל את הסרטונים שלי, אבל שיהיה רשום כן. אוקיי, יש לו סוג של שערות כאלה יפות, כאילו אני אהבתי, אני חושב שזה הפרוקט הכי יפה שיהיה. לא, טירקס הוא יפה. אני חושב הוא יעקוף אותו, דרגון. אוקיי, ואני אסביר לכם, אני רק יודע שאולי יהיה לו שתי טרנספורמים, שאתה כזה בן אדם כזה, איפה איך שאתם רואים בוואן פיס, איפה שיש לו כזה את המקל הגדול הזה, ביטה, ואחרי זה הוא יתפתח לדרקון. אז איך שאמרתי, הוא יעלה יותר מקיצונה, והוא יעלה, כאילו, הוא יהיה הכי חזק במשחק, אני חושב. לא. דוהה יותר טוב, אני חושב. אפילו לא ראינו את הכוחות שלו, וואי, למה אני מדבר על זה? אוקיי, אז בקיצור, הפרוט הוא סוג של עיגול כזה מלבן, אוקיי? אוקיי חברים, אז זה היה קצת הסבר שלי שאני יודע שאף אחד לא הבין, אז אני חושב שעם זה נסיים. בואו נתקשר לבריין, בואו רק נבדוק מה איתו, כי הוא לא חזר אליי. אני באמצע סרטון הסרט. כן, הוא לא יכול. אז בקיצור חברים, עכשיו אני אראה לכם מה קצת יש לי, איזה כפרות יש לי ושתיים. אוקיי, בדוהה יש לי בסך הכל 3 כוחות. זה הראשון, מיסל ג'אפ, פסטרי, רייבר, משהו כזה. וזה שטע כזה, זה לא, והשלישי זה גדולצ'י כזה, אבל זה לא עובד 2. אוקיי, אחרי זה יש לי בלה בלה בלה, יש לי גם פייר, פלאם, כאילו. לא, יש לי רק אחד, אבל לא יכול, כי אני לא סתם לבזבז. אז יש לי רק את הכוח הזה, של לייט. אז אוקיי חברים, רציתי להגיד לכם, זה היה כל הסרטון וזה אני, דני גמר, ועל הביי. אוהב את כולם.